מכירים את זה שמגיעה טכנולוגיה חדשה והופכת את מה שפעם היה כבד ומציק למשהו שעושים בקליק? אז הנה, זה קורה במשרד שלכם. רואי חשבון ויועצי מס, הכירו את AccountBox מבית Invoice for You. עם AccountBox אתם נכנסים לעידן של ניהול חשבונות דיגיטלי מהדור החדש, מבוסס אוטומציה ובינה מלאכותית, וזה כולל ארגז כלים טכנולוגיים אשר מביא את העבודה במשרד שלכם לסטנדרטים החדשים. 600% התייעלות, זה היעד עבורו פותחה AccountBox. כן, שמעתם טוב, 600%. באוטומציית ניהול חשבונות עובדים פחות ומייצרים יותר. ניהול יעיל, דוחות מתקדמים, תכנוני מס פרטניים ואפילו רוחביים. כל זה כדי להזניק את המשרד שלכם לסטנדרטים החדשים עם מערכת הנהלת החשבונות המתקדמת ביותר בישראל. מערכת הכוללת פתרון מקצה לקצה, כולל טופס 1301. דברים שעד היום היו לוקחים שעות והופכים לדקות. המערכת עובדת? שתו קפה בינתיים. ומה עם אוטומציית קשרי לקוחות? זה החלק המעניין. אפליקציה ממותגת של המשרד שלכם. כן, כן, אפליקציה משלכם. השגרירה שלכם אצל הלקוחות שמהיום מפיקים וגם שולחים אליכם את החשבוניות בקליק. מתעדכנים ומקבלים מידע מתי שרק נוח להם. ועוד משהו, הנייר שייך לעבר. בקיצור, הבינה המלאכותית כבר כאן, ואתם חלק מהמהפכה. AccountBox מבית Invoice for You היא המערכת היחידה שנותנת מענה מקיף סביב כל המרחבים של המשרד שלכם. להגדיל יעילות, שליטה ורווחיות. זה הזמן לנסות את AccountBox, כי המחר של המשרד שלכם כבר כאן. חשבו עתיד מחדש והירשמו לניסיון ארוך בחינם כבר עכשיו.